אלוהים לא תבזה, ותיבא בצורך ציון, תבנה חומות ירושלים. אז תחפוץ ותצא בקולה, וחלי ואז יעלהו, על מזבחך. מזבחך? מזבחך? ערים. אשר תבחר, תקרב, ושכון, תצריך. ושעד בטובתך, קדושך עליך. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני וחיכי, אם לא אסגרפי, אם לא אעלה את ירושלים, הראש שחקי. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אייך. שמע ישראל, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני לא לעולם ואין. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ואין. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ואין. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ואין. אנה אדוני יושיענה, אנה אדוני יושיענה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו בזוותיו וציוונו להכניסו בביתו של אברהם אבינו. אדוני אלוהינו מלך העולם שהגיענו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. כשם שהכנסתו לבריס כך תזכה להכניסו לתורה ולמצוות ולחופה ומעשים טובים. אמן.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שגיד את ידידי בעצם וחוק ושעור עושה מצד זר חטא ועוד במקודש על תל מצווה זו אל חי חלגנו צוינו צווה להציל את ידידו זר הקודש שאירנו משחת המים בריתו חטר שעה מצרן ברוך אתה אדוני קורא צבר אלוהינו ולערתנו קיים את הילד הזה לאבי ואימו יקרא שמו בישראל דוד דוד, נשמח, דוד בן אליהו, נשמח, באימא, ענת, דוד בן אליהו וענת, נשמח האיש ויוצא אחד הצו, ותגיע אליי שאבי בריבית נם, ואמרו נשמח אבי רבי, ותגיע אליהו לביתך ונאמר, אשר קרא דבר משבועתו יסבי אביה ויעבור לחוק ישראל ויתונם הודו לאדוני כתור גילו עולם חסדו דוד בן אליהו וענת אליהו וענת זה הקטן אשר אמן שמאח לעבודו לקדושים אברהם צבי יעקב משה ואהרון דוד משתמעו כל הצדיקים אמיתים ושמורנו רבנו עטרת את ראשנו רבי משיעה עושה בן הרבה ניצר וישם משמרהו יחייהו אמן כל צהר הנזק הצילהו אמן אחורה רפואה שלמה אמן מה חברה שסגידה אמן עבוד אליהו אלוהים על החברית תקל בעדו אמן ומודל מעין דבר מפגרה מכל דבר אמן ועשה יסכיל ויצליח אמן אין ירצון אומר אמן אמן שם העלות השם כולה ואני היום לבוד עבר מגיע יעקב יגידו כן תושך ותולך אשתרה בידות מוריה ולדזר ודיר הפני חדש של הזיתים סבי לשולחן לבן יפיך אני אמרה כאן אלא אדוני ואחד במצרון הוא רואה בטוב ירושלים כל ימי חייך הוא רואה ואני בבניך שלום על ישראל רואה ואני בבניך שלום על ישראל קדיש ישים לך שלום, שמו שמי אברכם, ואני אברכם. אמן. שימא טוב ומזל טוב, ומזל טוב, ושימא טוב. שימא טוב ומזל טוב, ושימא טוב, ושימא טוב. דוד מלך ישראל חי וקיים סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב יהיה לנו דוד מלך ישראל חי וקיים מזל טוב בעזרת השם
אחרי שכל אחד ואחד יקבל ברכה מכבוד הרב, אתם יכולים לעלות בבקשה לקומה למעלה לסעודת מצווה. Thank you.